שלום חברים, צביקה כאן, וכמו שאתם רואים יש לי הפתעה כפולה, יש לי הפתעה פה עכשיו ביד שלי, ה-CG035, ויש את זה גם פה מאחוריי, ממש באתר האינטרנט של גירבסט, והסיבה שאני מראה לכם את זה, ובכלל הסרטון הזה יוצא היום, זה בגלל שכמו שאתם רואים פה למעלה אנחנו ב-Happy New Year 2017, וזה אומר חגיגת מבצעים כמו שהיה לנו בדיוק בנובמבר למעשה, בין אם זה ה-11 ל-11 או ה-Black Friday, ואחד הדברים המעניינים שהולכים לקרות הפעם זה שלמעשה גירבסט שאלו אותי איזה רחפן לדעתי צריך לעשות עליו מבצעי שחיתות נקרא לזה ככה, ואני אמרתי הבחור הזה, כי המון אנשים שואלים אותי מתי לקנות את הרחפן הזה, מדובר ב-CG035, רחפן ה-GPS העוקב הזול ביותר בעולם, זה אומר שהוא יודע לעקוב אחריכם, הוא יודע לעשות סיבובים סביב נקודה, הוא יודע לעשות הרבה דברים שרחפנים מאוד מתקדמים יודעים לעשות, בזכות זה שיש על השלט שלו גם GPS. אז איך זה הולך למעשה לקרות הפעם? פשוט אמרתי להם, תורידו מתחת ל-155 דולר את המחיר של הרחפן הזה, וזה יהיה מחיר מצוין, וזה מה שהם עשו חברים, אני הולך לגלות לכם את מחיר המבצע של הרחפן הזה, שימו לב, גרסת ה-GPS ל-CG035 נמכרת פה עכשיו ב-153 דולר. יש לכם את כל הפרטים פה בתיאור של הסרטון למטה וגם בתגובות. המחיר הזה הוא מחיר הרבה יותר זול ממה שהוא נמכר בדרך כלל, שזה 180 דולר, זה גם המחיר פחות או יותר שאני קניתי אותו בו. ועכשיו למעשה אתם יכולים לקנות רחפן שעושה את כל הדברים המתקדמים האלו. בעלות של משהו כמו 600 שקלים פלוס עלות המע"מ כמובן, הרחפן הזה יודע לסחוב את כל סוגי המצלמות ואנחנו נעשה סרטון עליו על איך לחבר אליו מצלמות, אני למעשה עושה את זה בדרך הכי פשוטה שאפשר, אבל זה דוגמה למצלמת שיומי שאתם יכולים לראות שנכנסת מתחת, כל סוגי המצלמות השטוחות ייכנסו מתחת, ולמעשה יחד עם הטכנולוגיה של הרחפן הזה אתם יכולים לעשות דברים מאוד מתקדמים עם עלות מאוד נמוכה, 600 שקלים פלוס מע"מ לצורך העניין. אז זה ה-CG035, לקחת אותו בגרסת הסטנדרט, שימו לב חברים, לא לקחת את גרסת ה-1080p שמגיעה עם מצלמה, זה מיותר. תקנו את המצלמה בנפרד, זה עדיף, זה יחסוך לכם מהמע"מ ומהמיסים, ופשוט תקשרו אותה עם ולקרו כמו שאני כבר אראה לכם בסרטונים בערוץ. זהו, הרחפן הכי מתקדם שלנו בתור המבצע הראשון לניו ייר, ודרך אגב, בגלל שהם שאלו אותי על הרחפן הזה, יש משהו כמו... כמו שאתם רואים פה יש משהו כמו 10 יחידות, הדבר הזה הולך להיעלם כנראה בשעות הקרובות, אז אם אתם יכולים לרכוש, תרכשו את זה עכשיו, וכמובן עדיף מהכישורים שלנו כדי שזה יתגמל אותנו ואנחנו נוכל להמשיך לחזק את הערוץ, אל תחכו עם זה, זה לא הרבה יחידות למחיר המטורף הזה לרחפן, אני לא ראיתי אותו אף פעם. אם אתם נהנתם מהסרטון, אל תשכחו לעשות לנו לייק כדי שנמשיך לעשות לכם סרטונים, וכמובן שתירשמו לערוץ, אנחנו ערוץ הרחפנים של ישראל, ושמחים לעדכן אתכם על כל המבצעים שהולכים להיות לקראת סוף השנה פה בקופטר דיל. אז אני הייתי צביקה, ונתראה בסרטונים הבאים.